אז זה הדוגמה איך עושים מסאז' בטן, זה מאוד פשוט. אני לוקחת משחת קלנדולה שאני עושה, אבל אפשר לקחת כל שמן, כאילו שמן טיגון, לא סתם, שמן זית, ואנחנו מתחילים עם, מפזרים קצת כמה טיפות, ואז אנחנו מתחילים בשלושה סיבובים עם כיוון השעון, כי כיוון השעון הוא פתיחה, ונגד כיוון השעון הוא סגירה, כמו שאנחנו יודעים, שהם בהתחלה הם גדולים, נכנסים את כל הבטן, ואז הם הופכים והם נעשים יותר קטנים, מסביב לטבור, להרגיש את הטבור, שאפשר עם כל היד, ואפילו לשים קצת משקל. יש כאלה שאומרים שלשים את הרגליים, לקפל את הרגליים ואז יותר נוח, אבל אני אוהבת שזה יהיה, שיש את כל המערך. אז אלה שלושה סיבובים. עכשיו, כשאני עושה את הסיבוב, אני מחפשת בבטן מקומות שהם קשים, מקומות שהם קוראים לזה, אפשר לקרוא לזה תפוחי אדמה חבויים. כל עוד אני עושה, אז אני מחפשת. אחרי שאני מסיימת את שלושת הסיבובים, אז אני מתחילה את הסיבוב של התפוחי אדמה, לחפש את תפוחי אדמה, ופה הרגשתי איזושהי התקשות, ואז אני מעשה אותם לצד ימין, עד שאני מרגישה שהיא מתפרקת. עכשיו אני עושה את זה באהבה, כי הבטן היא מקום עדין ורגיש, והיא מקום של מרכז. אז אני לא עושה את כל התפוחי אדמה שאני מוצאת באותו יום, אלא אני עושה בתור התחלה 3 או 4, ואני עושה את זה באהבה, בעדינות וברגישות, כי הבטן הוא מקום רגיש. הבטן היא התנור שלנו, התנור פנימי שלנו, המרכז שלנו. ואחרי אז מצאתי 3 מקומות ופיזרתי אותם, אני עושה עוד פעם את הסיבוב אחד גדול, שמתחבר לטבור. הטבור זה הפה הראשון שלנו. אנחנו היינו מחוברים ברחם דרך הטבור, וכל התזונה שלנו נכנסה לנו דרך הטבור. אז תחשבו איזה מקום חשוב ואסטרטגי זה בגוף. ואני מסיימת בגדול, ואז אני שמה את הידיים על הבטן, ונושמת. וזה.